שלום ותודה שהצטרפתם אלינו לעוד סרטון. מחמוד, סלאם עליכם. ועליכם הסלאם. תגיד כמה מילות ברכה. אלחמדולילה, שפטת מרים נאור מתה. אז מחמוד, מה טוב בזה שהיא מתה? כל האנשים אומרים, מה? למה אתה מדבר לא יפה על מרים נאור? היא מתה. ומה התשובה שלך, מחמוד? התשובה שלי מאוד פשוטה. בוא נחשב בהיגיון. שכל ישר. אהרון ברק הכלב היה שופט ונשיא בית משפט עליון. אם אני לא טועה, החליפה אותו כלבו מרים נאור. או גרוניס, לא זוכר. ואחרי הכלבו גרוניס, מרים נאור באה. ואחר כך הכלבה חיות. ואמון הציבור לפי סקר אוניברסיטת חיפה במערכת המשפט הוא רק 7%. מה אתה חושב? שהייתה צדיקה? שמע מחמוד, אני כל פעם אני חושב שאתה לא צריך להיות עוזר מכונאי, אתה צריך להיות משהו אחר. לא יודע, אתה צריך להיות אולי פרשן, משפטי, משהו אחר. טוב, בוא נמשיך. אז בחסות מי הסרטון הזה? החסות בסרטון זה היא של הכלבה שרמוטה. אסתר חיות, איזה יגעון אתה. טוב, בוא נסביר לקהל מה אנחנו עושים פה. קודם כל זה בטיחותי. אין פה משקל, זה בטיחותי. גם אם זה לא בטיחותי מקסימום, אני אמות. אל תעשו את זה בבית. אנחנו נסביר היום למה סטארטר נתקע, עושה רעשים ומחליק, ומי שמכיר את התופעה, סטארטר לא מניע את האוטו. טיק, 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 מי שמכיר. אז הטיק, טיק, או זה שהמצבר נגמר, או שפשוט הסטארטר נתקע. לסטארטר יש גם גלגל שיניים, והוא נתקע בגלגל שיניים הזה, במקום להיכנס כאן במגרע. התנגשות להתנגשות גורמת למצב שהסטארטר לא יכול להניע את הדבר הזה. הסטארטר מסתובב, וגלגל שיניים בסטארטר מסתובב, ונכנס לכאן, וגם מסובב את זה. אז אם הוא לא נכנס, כי הוא נתקע, יש לו את הדפקט הזה. הנה נראה לדוגמה איפה אין דפקט. כאן לדוגמה יש פחות, וכאן לדוגמה יש יותר. אז מה שצריך פשוט לעשות, זה להשחיז את הקלות ולעשות לו מין שפיץ כזה, שהסטארטר יוכל להיכנס בקלות. זה גלגל תנופה, כאן קלאץ', פה הדיסקית נמצאת, פה השרשרת של הבלנסר, זה לא של הטיימינג, הטיימינג בא מכאן למעלה. אוקיי, זה בלנסר. אז שיהיה לכם יום טוב, ואל תשכחו שמחמוד מה? הכלבים השרמוטות, השמאל, אני בכלל ימני מתון, אני מחמוד. השמאל, הכלב שולט עליכם, הוא יכול לתפור כל בן אדם. אני לא מתומך ביבי, אבל אתם ראיתם מה קורה. תופרים את ביבי, לא עשה כלום, רק כדי להחליף שלטון. אנחנו לא במדינה דמוקרטית. אנחנו במדינה שנשלשת על ידי הכלבים, שנשלשת מלשון שלשול. על ידי הכלבים, שופטי העליון. הפכת להיות שופט עליון, הפכת להיות כלב. תודה רבה לך.